בכיסוי. אני בחרתי לקרוא להרצאה שלי מסורת וחדשנות בארגונים ביטחוניים. מראש אני לא מתיימר לדבר על ארגונים ביטחוניים, כי הייתי למעשה עד לפני חודש 27 שנים בשירות הביטחון הכללי, ולכן אני אדבר יותר על השירות ופחות על ארגונים ביטחוניים, למרות שהדברים הם מאוד דומים, אבל קטונתי. הדבר השני, מכיוון שעסקתי רוב ימיי בצד הטכנולוגי, אני אדבר על חדשנות בתחום הטכנולוגי, למרות שברור לחלוטין שחדשנות היא הרבה הרבה יותר מאשר התחום הטכנולוגי. יש חדשנות מבצעית ויש חדשנות לגייס סוכנים ויש חדשנות מודיעינית. יש הרבה מאוד סוגי חדשנות, אבל הדוגמאות שלי הן יותר מהעולם הטכנולוגי. אני אתחיל בכמה מילים על קצת מה זה טכנולוגיה בשירות, כדי פשוט לחבר אתכם לתוך העניין ולהבין מה זה מסורת ומה זה חדשנות וממה הדברים נובעים. לשירות אין תדמית של ארגון טכנולוגי. שירות הביטחון, זה כמו שיוסי אמר, זה ארגון שהתפקיד שלו בסוף לסכל טרור. היום כ-20% מהשירות הם אנשים טכנולוגיים, במיניהם וסוגיהם, זה אומר הרבה מאוד אנשים. בלי לנקוב במספרים, אנחנו מדברים על הרבה מאוד אנשים שהם אנשים טכנולוגיים. למעשה המהפכה הטכנולוגית בשירות מתחילה, או מואצת, בצורה מאוד משמעותית, בתקופת עמי איילון כראש שירות, כשעמי בסביבות 1998, עמי היה איש חיל הים, למי שלא זוכר, אז הוא דיבר על עוגנים, והוא קובע שלושה עוגנים. עוגן אחד הוא קורא לו טכנולוגיה, עוגן שני הוא קורא לו מידע, ועוגן שלישי הוא קורא לו כוח אדם. שלושת העוגנים האלה זה בעצם הדברים שהשירות משקיע בהם את מירב הכוח, העוצמה והתקציבים שלו. הטכנולוגיה והמידע כמובן הם ביחד עם הדברים הטכנולוגיים, וכוח אדם, כי זה בעצם המשאב היחיד שיש לשירות. לשירות אין טנקים, אין צוללות, אין מטוסים, לשירות יש רק אנשים. המשאב היחיד שיש לשירות זה אנשים שמייצרים מידע ומייצרים סיכול ומייצרים את כל הדברים האלה. וזאת גם הסיבה שאנחנו עוסקים בשאלות כמו בחדשנות וטיפוח כוח אדם. צריך להגיד שכש-20% מהשירות הופך להיות טכנולוגי, זה אומר שהשירות משנה את פניו. אם תדברו עם האבות המייסדים, אני הגעתי לשירות בתקופת אברהם שלום, אברום, זה רחוק מאוד מאוד, 1984-85. השירות לא היה אז גוף טכנולוגי, או לא היה מוטה טכנולוגיה, או לא היה עם כל כך הרבה אנשים טכנולוגיים. זה אומר שצריכים לגייס אנשים אחרים, לדבר עם אנשים אחרים, להסתכל על אנשים אחרים, לפתח תרבות שונה, לדבר על צורות העסקה שונות. השירות זה גוף שאנשים באים בו להרבה מאוד שנים, 30 שנה, 40 שנה. פתאום יש חבר'ה צעירים שמגיעים לשנתיים, שלוש, חמש, באים, הולכים, מחפשים דברים אחרים, מתנהגים אחרת. יש כאלה שבאים שיער בצבע סגול, יש כאלה עם הגיל באוזן. התנהגויות שונות, וקורית כאן מהפכה שהיא מאוד משמעותית. המהפכה הזאת היא נמשכת בכל העשור האחרון, ולדעתי אחד מהדברים המרכזיים שהשפיעו על איך נראה העשור של 2000-2010, במיוחד על החלק הראשון שלו, האינתיפאדה השנייה, עם טרור המתאבדים ששולט אז בארץ. ב-2005 קיבלנו את פרס, אגף המחשב שלנו קיבל את פרס מצייני המחשוב, וראש השירות דאז יובל דיסקין בנאום שלו בכנס אמר, שזה אחד הכלים הכי משמעותיים הם שפותחו כנגד הטרור, זה הכלים הטכנולוגיים והמידעיים. וזה משפיע מאוד על ההתייחסות ועל צורת העבודה שלנו. עכשיו קצת על מה זה המשמעות של המסורת וההסתכלות על דברים בשירות. תראו, במחיר התקלה הוא דבר שמאוד משפיע בכל מקום. בגופים עסקיים הדברים הם ברורים, יש תוצאות עסקיות. יש בורסה, יש מניה. רואים שהמניה עולה, רואים שהמניה יורדת, יש מנכ״ל שמתפטר, המניה פתאום עולה, יש דברים. אצלנו המחיר הוא מחיר שונה לחלוטין, וגם מועצת המנהלים שונה לחלוטין, או הדירקטוריון שונה לחלוטין. המחיר הוא מחיר מאוד קשה. איך שאמר ראש שירות, הוא מחיר שצבוע בצבע אדום, הוא מחיר בדם. התקלות שלנו, המשמעות שלהם הרוגים. המשמעות שלהם לא רק הרוגים, המשמעות שלהם זה אנשים עם שמות. יש להם שם, יש להם שם משפחה ויש להם תעודת זהות. אנשים שחיים איתנו, המשפחה שלנו, ההורים שלנו, הילדים שלנו, הקרובים שלנו והחברים שלנו. הדבר השני, מועצת המנהלים שלנו, הדירקטוריון שלנו, זה אזרחי המדינה. הדירקטוריון לא שופט אותנו, הוא בסוף מקבל את התוצאות שלנו. וזה משפיע מאוד על צורת ההתנהלות שאומרת, אנחנו צריכים לעבוד על אפס תקלות. אנחנו יכולים לדבר על חדשנות, אנחנו יכולים לדבר על יצירתיות, אנחנו יכולים לדבר על המון דברים. אבל בסוף, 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 מחיר התקלה אצלנו הוא מחיר נוראי. כשאמרתי שאני מדבר על מערכות ביטחוניות, זה נכון לגבי כל המערכות הביטחוניות, אני פשוט מדבר על השירות, כי
כי אני לא חושב שיש את הזכות לדבר על אחרים, אז אני מדבר על המקום שבו גדלתי, חייתי והתפתחתי. אז זה מאוד משפיע על תפיסת העולם שלנו ועל תפיסת העבודה שלנו, ואיך אנחנו ניגשים לדברים. עכשיו, למה חדשנות? בגופים העסקיים זה ברור. מי שלא מתחדש, לא שורד. ראינו מה קרה לחברות ענק, חברות מופלאות, שנמחקו מהעולם, נעלמו. במקרה שלנו, מי שמכתיב את זה, זה היריב. היריב מתחדש כל הזמן. עכשיו, למה הוא מתחדש? אחד, כי יש טכנולוגיה אזרחית. הטכנולוגיה האזרחית היא פשוט זמינה לכולם. היום שאתה רוצה לבנות קסאם, אתה לא צריך לפתח מעבדות כמו שפיתחו בחיל המדע ב-1948. אתה נכנס לאינטרנט, אתה קורא, אתה לומד, הכל נגיש, הכל זה יותר טוב, פחות טוב, יותר, לא מתעסקים כאן, לא ב-100% של הצלחה, גם 70% זה בסדר. אז זה בפירוש דבר שמאוד משחק. ודבר שני, יש קדמה של העולם שהיא לא דווקא בגלל היריב. זה שיש אייפון 4S, זה כי זה מה שהעולם עושה. זה שיש פייסבוק, כי זה מה שהעולם עושה. זה שיש גוגל, זה מה שהעולם עושה. זאת אומרת, יש קצב מסוים של אירועים ושל טכנולוגיה שמתפתח ומאלץ אותנו לרוץ כל הזמן ויותר מזה להשיג. הדבר השני, לאנשים טכנולוגיים יש משהו שאנחנו מאוד מאמינים בו, אני יכול להגיד לכם את זה כאיש טכנולוגיה, שהטכנולוגיה היא הדבר הכי דינמי בעולם. אנחנו תמיד אומרים, הטכנולוגיה רצה ואתה צריך לרוץ אחריה, ואם אתה לא מספיק רץ, ואם אתה כן מספיק רץ. אני חייב להגיד לכם שיחסית לקצב האירועים במזרח התיכון, טכנולוגיה זה דבר איטי, מאוד איטי. קצב האירועים הוא כזה גבוה. רק תיקחו את השנים של 2000-2005, אנחנו בתוך השטח, אנחנו יוצאים מהשטח, יש חומת מגן, אתה פעם עובד מבחוץ, אתה פעם עובד בתוך, או פה יש גדר, אין גדר, הם מתפוצצים, הם יורים טילים, הכל משתנה. ולכן אתה חייב להיות מספיק מהיר, להגיב מספיק מהר, אם אתה רוצה להיות רלוונטי. אנחנו לא מדברים כאן על תוכניות חומש או תוכניות עשור. השירות גם עובד בתוכניות חומש. אבל בסוף, בסוף, בסוף יש דינמיקה שקורית. זה קורה בשנייה אחת. ושזה קורה, זה משנה פתאום את כל ההסתכלות ואת כל צורת העבודה שלך. אז זה עוד דבר שמשפיע על למה אנחנו צריכים להיות חדשנים ולמה אנחנו צריכים לעבוד. עכשיו צריך להגיד שבשירות, כוח האדם, במיוחד, אם אני אסתכל על הטכנולוגיה, אמרתי את זה קודם, אבל שתבינו את ההטרוגניות, יש לנו אנשים מכל הסוגים. יש לנו כימאים, ויש לנו אנשי מכונות, ויש לנו אנשי תוכנה, ויש לנו אנשי חומרה, ויש לנו אנשי מערכות מידע, ואנשים שונים מהמון המון דיסציפלינות. אבל יש לנו גם אנשים בגילאים שונים. יש חבר'ה בני 18 שבאים כחיילים, ויש אנשים בני 60 שנמצאים כבר 40 שנה בשירות. לפני חודש וחצי פרש באגף הטכנולוגיה בן אדם, אחרי 40 שנה. 40 שנה הוא היה מהנדס אנלוגי. 40 שנה זה מה שהוא עשה. מייסטר שאין למעלה ממנו. 40 שנה. ולידו באותו חדר ישב התודעי. והוא גידל אותו. אז אתה משחק פה על הטרוגניות שהיא לא רק במקצוע, היא גם הטרוגניות בגילאים, והיא גם הטרוגניות בהשכלה. יש אנשים שיש להם תואר דוקטורט, ויש נגרים, עלינו נגר, שגמר, ההשכלה שלו הייתה חדר בתימן. זאת הייתה ההשכלה שלו. לא ראיתי אומן גדול ממנו. לא ראיתי אומן גדול ממנו. היינו תמיד צריכים לשכנע את משרד האוצר למה נגרות זה אומנות. הוא אומר, מה, נגר, מה זה, זה מנסה רצים. בקיצור, יש הטרוגניות נורא נורא גדולה גם במשכלה. ועכשיו אתה מדבר על חדשנות, ושאתה רוצה לפתח חדשנות, אתה צריך לפתח אותה בתוך כל הדבר הזה. אז אני מקווה שאיזשהו רקע כללי נתתי על הנושא של קצת טכנולוגיה, ומה זה טכנולוגיה בשירות, ולמה אנחנו כל כך משקיעים בה, ואני אנסה קצת לדבר על הנושא של חדשנות. עכשיו תראו, בנושא החדשנות, אני לא חושב שיש לי הרבה מה לחדש, במובן שכל מי שהיה פה וכל מי שנמצא במדינה ובעולם עוסק בנושא הזה, ולכל אחד יש את התפיסה. לי היה כמה שיחות בזמנו עם מנכ״ל רפאל בתחילת שנות ה-2000, גיורא שלגי, איש שאני מאוד מאוד מעריך, ולמדתי ממנו הרבה על נושא חדשנות, וגיליתי שהרבה מאוד דברים שהגעתי להם בתובנות שלי, זה תובנות שהגיעו אצלם, וזה מקרין על מה שאני הולך לדבר בדקות הקרובות. דבר ראשון, אפשר להגיד שחדשנות מגיעה כמעט תמיד מעובדים צעירים שאין להם את היכולת לשחות או ללכת כנגד הזרם. הייתה פעם תפיסה שאמרה, אם יש לך רעיון ממש טוב, לך נגד הזרם, תשכנע. זה לא כל כך הולך. מתברר שיש אנשים שנחבאים אל הכלים, יש אנשים צעירים שמפחדים לדבר, יש היררכיה במערכת. זה לא בהכרח שכשיש לך רעיון טוב, אתה תצליח לשווק אותו.
אומרת, אם אתה חושב שזה המבחן, אם תצליח לשווק אותו, זה רעיון מוצלח, יש לכם טעות. הרבה רעיונות יקברו. הם לא יצוצו. הדבר השני מתקשר למה שאמרתי קודם על האפס תקלות. בארגון שמקדש את האפס תקלות בגלל המחיר הנורא של התקלה, בגלל המחיר הנורא של התקלה, יכולה להתפתח תרבות, ודיברו על זה כאן קודם, וזאת נקודה שהיא בהחלט מעסיקה גופים ביטחוניים בוודאי, יכולה להתפתח תרבות שיש תקלה ומורידים לך את הראש. אז מה קורה בכזה מצב? קורה אחד מהשתיים. או שאתה מתחיל בשפה הצבאית, זה נקרא לקסטח. אתה מכין ניירות, דיברו על משפטנים קודם, אתה מכין ניירות ואתה מכין דוחות, וכל דבר מגובה בשמונה דוחות, ואתה תמיד מסביר למה כתבת ולמה אמרת, ולמה התכוונת, ולכל דבר יש לך סימוכין, וכל מיני דברים כאלה. או שאתה משקר. אתה לא מדווח אמת. כי אתה מבין שירודו לך את הראש. אז אם מורידים את הראש, אז לא כדאי לדווח אמת. יחסית הכל שלי מחזיק מעמד. ולכן, אתה חייב לתת מקום לתקלות. אבל תקלות שבאות ממקצוענות. זאת אומרת, אם מישהו מנסה לעשות משהו ונכשל, אבל הוא מקצוען, הוא עשה את זה מתוך מקצוענות, הוא ירד לפרטים, הוא הבין מה הוא עושה והוא נכשל, כי מה לעשות? או שזה לא הלך לו, או שהוא נגע בדבר שהוא מאוד מאוד בקצה. אתה מגבה אותו. אתה מגבה אותו במקרה הזה. אם הוא נכשל כי הוא רשלן, כי הוא מחפף, כי הוא עיגל פינות, זה משהו אחר. ואתה מנסה לייצר את התרבות הזאת. אני פעם אמרתי שהאתגר הכי גדול שלי כראש האגף הטכנולוגי היה לנסות לבנות תרבות שמייצרת אווירה כאוטית או קטע כאוטי בתוך גוף מסודר. מצד אחד אתה צריך את הגוף המסודר. אתה חייב, כי אמרנו, אתה עושה בטש, אתה עובד, המכונה הזאת עובדת. היא נמדדת 24 שעות ביממה 365 יום. וכל פעם שהיא מפקששת, אמרתי, יש איזה מחיר ידוע, כתוב, מוכח. אז אתה עכשיו נמצא בתוך אזור כזה, שמצד אחד יש כאן מכונה שעובדת, ומצד שני אתה רוצה את החדשנות, כי אמרנו, אתה רוצה את הרעיון הבא, את הדבר הבא, להיות קדימה לפני היריב, להקדים אותו בכמה דקות, להקדים אותו בכמה שעות, להקדים אותו בכמה ימים, ואתה רוצה לשחק. זה ניהול מסובך, זה ניהול מאוד מורכב. אני מניח שרוב המנהלים, לפחות שאני מכיר, מתמודדים עם הבעיה הזאת. איך אתה מייצר מצד אחד את אותו כאוס מבוקר, מבוקר, ומצד שני מנסה להכיל אותו בתוך אותה סביבה, שהיא סביבה מסודרת, עם נועלים, עם איזו 9,000, עם צורת עבודה מסודרת, כמו שעובדים גופים רציניים. דבר נוסף שעליו הגעתי אליו בדרך אינטואיטיבית, אבל שמעתי את זה אחר כך גם מגיורא שלגי, שהזכרתי אותו קודם, יש לדעתי, והוא גם הביא לי איזשהו מחקר על זה, מתאם די גבוה בין אומנות ליצירתיות. אני מהנדס, אני בוגר טכניון. אני לא יצירתי. לדעתי מהנדסים הם ביסודם, אני לא רוצה להכליל, הם אנשים פחות יצירתיים. כן, אנחנו עובדים יותר מסודר ויותר מאורגן ויותר לפי תוכניות. פסל או צייר חייב להיות יצירתי. אחרי לא קונים את התמונות שלו דרך אגב. הוא מוכרח להיות יצירתי. ויש סוג של קשר בין הסביבה, או האזור שנותן לציירים ופסלים ואומנים לגדול, לבין היכולת להיות יצירתיים. עם כל סל הרעיונות הזה הסתובבנו, וב-2006 פגשנו את יוסי ורדי. יוסי ורדי עזר לנו בכל מיני דברים, ואז הוא הביא אותנו לפרויקט שלו שנקרא כנרת נט. ליוסי יש פרויקט שהוא עושה פעם בשנה בכנרת, הוא מביא שם אנשים מהארץ ומהעולם, ונותן שם קר שלם ליצירתיות. ויוסי אמר לנו, תבואו, הוא בכלל אמר לנו, תבואו מכיוון אחר, הוא אמר, תבואו, תראו פעם מה זה הדבר הזה, ויוסי, מכיוון שהוא ציוני גדול, אמר, חשוב לי שבמדינה תוכלו לגייס שם אנשים, הוא אמר לי, יש שם משוגעים, כדאי לך, תבוא, תראה, אולי תמצא שם משוגעים, יש שם בן אדם יורד טיל על הכנרת, כל מיני דברים מוזרים, תבוא, תראה, אולי זה ימצא חן בעיניך. באנו שם כמה חבר'ה, התחלנו לדבר והתלהבנו, ואמרנו ליוסי, תשמע יוסי, אולי נעשה משהו כזה לנו, מה זה לנו? לקהיליית המודיעין, נעשה בשבילנו משהו כזה שהוא כמו הכנרת שלך. יוסי אמר רעיון מצוין, ואז חברנו לזה ארבעה אנשים, יוסי שהוביל, גבי שחור, תת אלוף גבי שחור, שהיה מפקד פלמחים,
הוא היום אזרח, אנוכי, ועוד בחור אחד שאנחנו נקרא לו א', כי הוא בתוך המערכת, אז כמו שאני הייתי צדיק עד לפני חודש, הוא יהיה א', לצורך העניין, היינו הרביעייה הזאת, ואמרנו בוא נקים כזה דבר. וזה קרה לפני 4 שנים, בנינו פרויקט שקראנו לו מחנת. מה זה הפרויקט שקראנו לו מחנת? כבר אני אקרין פה כמה קטעים ממנו ואני אדבר ברקע, אבל מה זה הפרויקט שקראנו לו מחנת? אמר יוסי, תשמעו, לי יש סט של עקרונות, והעקרונות האלה עובדים. אתם תביאו את האנשים, תפעלו לפי העקרונות שלי ויצוצו הרעיונות. יוסי, תשמע, מה זה? מה יצוצו הרעיונות? איך יצוצו הרעיונות? אנחנו עובדים 200-300 אנשים, שמים אותם בבסיס חיל האוויר ברמון, בדרום, חשבנו שזה צריך להרחיק אותם, שגם יהיו רחוקים מהעבודה וגם זה השיעור, וגם הדרום והנגב וכל הדברים האלה. איך יהיו רעיונות? 3 ימים נחזיק 200-300 אנשים? הוא אמר, אתם תראו, זה יהיה בסדר. ואני חייב להגיד שבאותה השנה הראשונה אני כלומר הסברתי לו למה זה לא יעבוד, והוא כלומר הסביר לי, אל תדאג, זה יעבוד. וזה עבד בצורה מופלאה. מה היה הרעיון? הרעיון אמר את הדבר הבא. אנחנו מביאים אנשים שכל מה שיש להם בידיים זה כישרון. לא חשוב דרגה, לא חשוב מעמד, לא חשוב מין, לא חשוב כלום. מה שחשוב, כישרון. יצירתיות. באים לשם, אין דרגות. אני צפריר, וילד בן 18, אותו דבר. ביחד, אף הוא לא יודע מי אני, אני לא יודע מי הוא. זה היה הדבר השני. הרעיונות, איך יוסי קרא לזה? יוזלס. לא צריך שיצא מהם שום דבר. כבר אתם תראו את זה בסרט, לא אמור לצאת מהם שום דבר. קר ליצירתיות. וכמובן, מה עוד קורה? שיתופי פעולה. כי כידוע, אין שיתופי פעולה טובים יותר מאשר 3 ימים ביחד, מסביב לשעון, שעושים דברים ביחד, קוראים שם דברים מופעים. וככה יצאנו בשנה הראשונה. אז רגע, אני אפיל את זה פשוט כדי, לא יודע כמה מכם נחשפו אי פעם לדבר הזה, לא יודע מה חשבתם. ואני אסיים בקטע אחד שהוא הפך אצלנו לסמל מחנה. יש חברה אחת, קוראים לה אפל, ב-1997 היה שם בחור שקראו לו סטיב ג'ובס, עליו השלום, והוא שם איזשהו חזון שאז נראה מגוחך. אתם יודעים, ב-97 לא ספרו במיוחד את סטיב ג'ובס. אנחנו הפכנו את החזון הזה לסמל מחנה כבר כמה שנים. אני גם תליתי את זה אצלי בחדר. בעשור האחרון, כי לדעתי זה משקף מאוד גם את מה שאני מאמין בו, וגם את הרוח המיוחדת, גם של מחנת, ואני חושב גם של השירות. נסמיר הכל, כן. התרגום העברי הוא שלנו. Here's to the crazy ones. The misfits. The rebels. The troublemakers. The round pegs in the square holes. The ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. About the only thing you can't do is ignore them. Because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do.